את השיעור לזכרה של תמר פניקשטיין, שהיא הבת של הראש ישיבה פה, ומריאת האסון של המנהל של הישיבה. ואני אצטרך, ואני דבר ראשון אומר גם כל הכבוד לכל מי שבא בלילה הגשום וחופי הזה. אני רוצה לדבר הערב בעיקר על אחד מהדמויות בספר בראשית שאנחנו פחות מדברים על הדמות הזאת, וזה לוט. לוט שהוא לא נחשב כדמות כל כך מרכזית בספר בראשית, אבל אני רוצה להתמקד בו וגם לדבר קצת על היחסים בינו לבין אברהם, ולדבר על המחלוקות שמסתובבות סביב דמותו. אבל זה לא היעד האמיתי. היעד האמיתי זה להראות כיצד הסיפורים בספר בראשית והדמויות בספר בראשית בעצם מכינות אותנו להבין סיפורים אחרים בתנ"ך, כי ספר בראשית זה השורשים של כל התנ"ך. אז בהמשך השיעור אנחנו נעבור מעבר ללא ונדבר קצת על צאצאה. נתחיל בעצם במקום הראשון, איפה שאנחנו פוגשים את לוט, וזה יחד עם אברהם. הם ממש בתחילת הדרך, אין צלם. הם נצמדים ליחד, וכמובן לוט הוא חלק ממשפחת אברהם שיוצא מחרם ומגיע לארץ ישראל, אחרי שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו, לך לך מרצך ומנתך מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. אבל שם, ממש בתחילת הדרך, יש לנו כבר בתוך הכתוב קצת מחלוקת סביב השאלה מדוע לא נצמד עם אברהם. בפרק י"ב, בפסוק ד', כתוב: וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם, וילך איתו לוט. אני לא קוראת מפה. כשאני קוראת מהתנ"ך אני לא קוראת מפה. הדף המקורות הזה זה של מפרשים. וילך איתו לוט. זה נשמע שאברהם הולך ולוט מיוזמתו הולך יחד עם אברהם. אבל בפסוק הבא, הפסוק מציג את זה קצת באופן אחר, ואומר: ויקח אברהם את שרי אשתו ואת לוט בן אחיו. כלומר, יש פה קצת מחלוקת, קצת מתח בין פרק י"ב פסוק ד' לבין פרק י"ב פסוק ה', האם לוט הולך מיוזמתו, מעצמו, מרצונו, או האם אברהם לוקח אותו כמו שהוא לוקח את כל המשפחה. השאלה הזאת היא כבר, אני חושבת, מגלה לנו את האמביוולנטיות של התנ"ך ללוט. האם לוט הוא באמת דמות חיובית שרוצה להיצמד אל אברהם, או הוא קצת דמות אינטרסנטית שהולך עם אברהם כשהדברים טובים, אבל ברגע שיש לו מקום אחר שאולי נראה קצת יותר טוב, הוא הולך לשם. ובאמת אנחנו נראה שיש לו הרבה מאוד מחלוקות בתוך הפרשנים, אפילו בתוך המדרשים, סביב לוט. בעיקר אנחנו נתמקד הערב במחלוקת בין רד"ק, שאנחנו רואים אותו כבר פה, לבין רש"י, שרש"י יותר נצמד אל הגישה של המדרשים, שלא כל כך אוהד את לוט. אבל הרד"ק הוא המעריץ, הוא מאוד מאוד אוהב את לוט. כבר נראה כאן במקור הראשון, הרד"ק בבראשית, פרק י"ב, פסוק ה', כתוב כך: ויקח את לוט בן אחיו, כי היה נשמע אליו, הניח זקנו, והלך לו עם אברהם. שימו לב, זה ממש תיאור יפה. הרי היה לו כל כך חשוב ללוט להישאר עם אברהם, שהוא אפילו עזב את סבו בשביל ללכת עם דודו, שזה אולי לא הדבר הכי טבעי. ובהמשך אותו פסוק שאני לא קראתי, אחרי שאברהם לוקח את אשתו ואת לוט בן אחיו, הכתוב מספר שהוא גם לוקח את כל רכושה אשר רכשו ואת הנפש אשר עשו בחרם. עכשיו, אנחנו מכירים היטב את הרש"י שם, נכון? כולם מכירים את הרש"י תמיד. אם יש דבר אחד שאנחנו מכירים בלימוד תנ"ך,
זה הפירוש של רש"י. מה רש"י אומר על הנפש אשר אסור בחרן? כי המילה אסור זה ברבים. אז רש"י אומר, אברהם גייר את האנשים, ושרה גיירה את הנשים, ולכן יש פה שיתוף פעולה שבא לידי ביטוי פסוק כשלקחו את הנפש אשר עשו בחרן. שימו לב שהרד"ק מבין את הפסוק קצת באופן אחר, תסתכלו כאן בהמשך, ואת הנפש אשר עשו בחרן, כי לא היה מאמונתו, לפיכך מתחבר עמו, והוא גם כן קורא לאנשים ומראה להם טעמים שיאמינו בהשם ויעבדו אותו לבדו ולא האלילים. לפיכך אמר אשר עשו ולא אשר עשה. בסדר? אתם רואים שיש פה באמת מחלוקת בין רד"ק לבין רש"י לגבי מי השותף מספר אחד של אברהם בדרכו, בדרך השם, באמונתו בהשם, מי השותף מספר אחד? רש"י אומר שרה, ורד"ק אומר לוט. בדבר הזה אנחנו נראה שהרד"ק נשאר מאוד מאוד עקבי באהדתו כלפי לוט, כשרש"י עוד לא הביע את ההסתייגות שלו מלוט, אבל אנחנו נראה את זה בהמשך. מה שקורה בהמשך, כפי שידוע לנו בבראשית, בהמשך פרק י"ב, זה שיש רעב בארץ, ואברהם יורד מצרימה עם כל בני ביתו, כלומר, גם אם לא, ואנחנו יודעים מה שקרה שם, נכון? יש את הסיפור שאברהם מבין שאשתו יפה, ולכן הוא אומר לאשתו, אמרי נא אחותי את, כי הוא חושש שהמלך יהרוג אותו, ובאמת מה שקורה זה בהתאם לחששותיו של אברהם, שהמלך לוקח את שרי לתוך הארמון שלו ומגלה שהיא נשואה. אחרי שהוא מגלה שהיא נשואה, אז הוא קורא לאברהם ונוזף בו ומגרש אותו ממצרים. זה סיפור שקורה כמה פעמים בספר בראשית. זאת הפעם הראשונה שיש לנו את הסיפור הזה. וכשאברהם יוצא ממצרים, שימו לב, ויעל אברהם ממצרים, הוא ואשתו וכל אשר לו, ולוט עמו הנגבה. טוב, גם לוט הולך עמו. עכשיו, הדבר הזה הוא, אני חושבת, בראש, במבט ראשון, הוא נראה באמת לשבחו של לוט. הרי מי רוצה לעזוב את מצרים? אף אחד לא רוצה לעזוב את מצרים בימים אלו, אפילו עם ישראל שמשועבד במצרים לא כל כך רוצה לעזוב את מצרים. מצרים זה מקום שאנחנו זוכרים את הדגים ואת הבטיחים ואת הכישורים ואת החצילים ואת השומים ואת הבצלים. כלומר, זה מקום נחמד, אף אחד לא רוצה לעזוב את מצרים. אגב, אנחנו נראה בעוד שנייה שגם לא פשוט ולא לעזוב את מצרים, אבל צריך להגיד לשבחו שהוא הולך יחד עם אברהם, על אף שהוא חוזר למקום שלא מזמן היה בו רעב, ומצרים זה מקום פורה, זה מקום של היום. ואז אנחנו מגיעים באמת לרגע הקשה ביותר בסיפור של אברהם ולוט, וזה הרגע של ההיפרדות. עכשיו, לפני שאנחנו רואים את ההיפרדות, אז הפסוק אומר לנו שגם ללוט ההולך את אברהם היה צאן ובקר. ופה אני חושבת שאני רוצה שתסתכלו כאן ברד"ק, נכון, ברד"ק השני כאן, שמאיר גם את מה שאני הערתי על הליכתו של לוט ממצרים בחזרה לארץ כנען יחד עם אברהם ולוט עמו, אף על פי שהסובע במצרים לא רוצה להיפרד מאברהם. עכשיו, הכתר יונתן, כלומר התרגום הארמי פה, לא כל כך רואה את הדברים כך, והוא אומר, וגם ללוט שהיה נזכר בזכותו של אברהם, היה צאן ובקר ואוהלים. נכון? אתם רואים שיש פה קצת מחלוקת. האם זה שלוט הלך עם אברהם ממצרים וחזרה לארץ כנען, זה לשבחו שלו, שהיה באמת, שרצה להישאר במצרים, אבל נשאר עם אברהם,
כי הוא מאוד מאוד אוהב גם את אברהם וגם את אמונתו באשר וגם את דרכו, והוא רוצה להצמד אל אברהם, או האם הוא נשאר עם אברהם מתוך אינטרסים שלו. כלומר, כל פעם שהוא נשאר עם אברהם, הוא נהיה יותר ויותר עשיר, אז אולי באמת כדאי לו להישאר עם אברהם. ובאמת פה אנחנו רואים את המחלוקת הזאת בין הפרשנים. אבל הדברים קצת נהיו יותר מסובכים, אפשר להגיד, בשביל הרד"ק, ברגע שלא נפרד מעת אברהם. אז אנחנו יודעים ששניהם היו להם הרבה מאוד צאן ובקר, והיה ריב בין רועי מקני אברהם ובין רועי מקני לוט, ואברהם אומר אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני וביניך ובין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו. ובאמת זה נכון, עד הרגע הזה הם אנשים אחים, כל אשר הולך אברהם הולך איתו לוט, ואין באמת סיבה לחשוב שהדברים לא מאוד מאוד נחמדים וזורמים ביניהם עד הרגע הזה. ברגע הזה אברהם אומר ללוט, היפרד נא מעליי, היפרד נא מעליי, אם השמאל וימינה ואם הימין והשמאלה. בואו נחלק את הארץ, אתה תלך צפון, אני אלך דרום, אתה תלך דרום, אני אלך צפון. עכשיו, ברגע הזה אני חושב שההיפרדות הזאת היא היפרדות עדיין בתוך הארץ המובטחת לאברהם על ידי הקדוש ברוך הוא. אברהם לא מתכוון לגרש את לוט מארץ כנען, מארץ המובטחת, ולכן זה קצת תמוה מה שקורה בפסוק הבא. בפסוק הבא כתוב, וישא לוט את עיניו, וירא את כל כיכר הירדן ככולה משקה, לפני שחט השם את סדום ואת עמורה, כגן השם, כארץ מצרים, בואכת צוהר. ויבחר לו לוט את כל כיכר הירדן, ויישא לוט מקדם, ויפרדו איש מעל אחיו. עכשיו, שמתם לב כמובן שהוא לא מסתכל לא ימינה ולא שמאלה, נכון? הוא מסתכל ישר, הוא רואה את כיכר הירדן, הוא רואה שזה כולה משקה, נכון? וזה מזכיר לו משהו. מה זה מזכיר לו? ארץ מצרים. והוא קצת מתגעגע, היה לו קשה, נראה שההיפרדות משם לא הייתה כל כך פשוטה, והוא אומר, הנה, יש לי מקום כמו ארץ מצרים. והוא לא מקשיב לאברהם. אברהם אמר לו ימין ושמאל, והוא הולך לשם. וזה דבר שצריך לשים לב לזה מיד. וההיפרדות הזאת היא שוב נזכרת בכתוב, והיפרדו איש מעל אחיו, ואז בפסוק הבא, הפסוק טורח להגיד לנו, אחרי שכתוב שלא ויאהל עד סדום, ואנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. אז יש לו כאן כמה דברים שנראים תמוהים, שנראים לא בדיוק זורמים עם התמונה המאוד הרמונית שראינו עד עכשיו. דבר ראשון, כנראה הוא מחפש את מצרים בחזרה. דבר נוסף, הוא לא כל כך מקשיב לאברהם, ובמקום לחלק איתו את הארץ, הוא בוחר בעצם ללכת ישר. ודבר שלישי, ואולי הדבר הכי תמוה, זה שהוא הולך למקום שהפסוק אומר לנו באופן מפורש שאנשי סדום לא רק רעים אלא חטאים, לא רק רעים וחטאים אבל מאוד להשם, רעים וחטאים להשם מאוד. זה תיאור מאוד קיצוני, והתיאור הזה צריך לשים לב שזה בעצם מפקפק על, תודה רבה, על מעשיו שלו. עכשיו, אני רוצה להפנות את תשומת לבכם שיש לנו באמת כמה וכמה מפרשים שכאן מפקפקים על מעשיו שלו, ואני מניחה גם שזה מה שגורם להם מההתחלה לא כל כך לראות את לוט כמאוד אמיתי, כבאמת צמוד לאברהם. הם חושדים, הם חוששים בכוונותיו, מכיוון שבהמשך הוא באמת נפרד באברהם בצורה שעכשיו תיארנו.
תסתכלו למשל בכתר יונתן כאן במספר 2, בתרגום הארמי כאן במספר 2 על המילים, וישא לוט את עיניו, וירא את כל כיכר הירדן, כי כולם אשר לפני שחטא השם את סדום ועמורה, והתרגום, אני תרגמתי את זה בעברית מתחת, נתרגם כך, וישא לוט את עיניו לזנות, וראה את כל מישור הירדן ככולה בית משקה. טוב, יש כאן, יש כאן פרשנות, כמובן זה מדרש, זה לא הפשט של הכתוב. אמנם אשת פוטיפר גם נושאת את עיניה ורואה מעשה זנות, נכון? על זה הם בונים את הקריאה הזאת, אבל זה לא הפשט של הכתוב. יש פה ניסיון להסביר מה הן כוונותיו הרעות של לוט כשהוא בוחר ללכת לסדום, הוא בוחר ללכת לשם כי הוא רואה שזה מקום של זנות, שזה מקום של משתאות, שזה מקום הרוע, וזה מה שהוא מחפש. יש פה ממש ביקורת על לוט בעניין הזה, ורש"י הולך ממש בכיוון הזה לאורך כל הפרק שלנו בראשית פרק י"ג. רש"י באופן עקבי מאוד מבקר את כל ההחלטות של לוט. שימו לב למשל פה במספר 3, בואך הצוהר עד צוהר ומדרש אגדה דורשה לגנאי, על שהיו שטופי זימה בחר לו לוט בשכונתם. וזה מופיע גם במסכת הוריות וגם במסכת נזיר, בהרבה מאוד מקומות יש לנו את הקריאה הזו שבעצם חושדת בכוונותיו של לוט. טוב, בכל מקרה אני חושבת שצריך לציין שהרד"ק עדיין אומר דברים טובים וחיוביים על לוט. אולי נדלג קצת למטה, מישהו פה, תודה, מספר 6, סליחה שאני מדלגת כאן, כן, הנה מספר 6, הוא אומר את זה לטובתו של לוט, הוא אומר, ואף על פי שהיו רעים וחטאים, לא חשש על אנשי המקום, כי המקום נשאר בעיניו, והוא היה כל כך חזק באמונה וביושר, שלא למד ממעשיהם. הנה, שימו, צריך להרגיש עד כמה שהרד"ק אוהב את לוט בשביל להגיד דבר כזה. ממש כולם פה מסביב מבקרים את ההחלטה הזו של לוט, ורד"ק עדיין נחוש בדעתו לראות את לוט כדמות מאוד מאוד חיובית. אם נסתכל למעלה שוב במספר 3, או סליחה, במספר 4, הספורנו אומר, וישא לוט מקדם, והוא שם לב למה שאני ציינתי קודם, לא נסע לא לימין ולא לשמאל של צפון ודרום, אלא נסע מן המזרח למערב להתרחק מאברהם. אין לו חלק ולא נחלה בהבטחתו של השם אברהם, הוא לא רוצה את זה. די ברור, הוא מפנה את הגב שלו לאברהם. עכשיו יש לו מדרש שגם רש"י מצטט בעניין הזה, שכתוב וישא לוט מקדם, נסע מקדמונו של עולם, אמר אי אפשי לא באברהם ולא באלוהיו. אני אין לי שום מגע עם כל הדרך הזאת, אני לא רוצה את הדרך הזאת. את זה אני אקריא לכם פה במספר 5. ורש"י גם שם לב שרק אחרי ההיפרדות בינו לבין לוט יש את הוא מקבל שוב את הברכה של הקדוש ברוך הוא, כשהקדוש ברוך הוא אומר שר עיניך וראה מן המקום אשר אתה שם צפונה ונגבה וקדמה וימה, כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה. אז רש"י שם לב שהוא לא מקבל את הברכה הזאת עד שלא הולך, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה לדבר איתו ולא לתקשר איתו, כי הוא נמצא עם אותו רשע, וברגע שלא נפרד ממנו, אז הקדוש ברוך הוא שוב מוכן לברך את אברהם. טוב, אז מה שאנחנו ראינו כאן זה שבתחילת דרכו של לוט יש באמת הרבה מאוד, אפשר להגיד, אמביוולנטיות סביב דמותו.
הרגע הקריטי זה באמת הרגע של ההיפרדות, כשהוא נפרד מעבר. משם באמת יש לנו עדיין מחלוקת, האם זה בסדר מה שהוא עשה, אבל אני חושבת שאולי השאלה הנכונה לשאול, בשביל להכריע, שמה? נכון, אבל אברהם הציע את הפרידה, בואו שנינו נשאר בארץ. נכון? נכון. הוא אומר, איפר אינה מעליי, עם הימין והשמאלה, ועם השמאל והימין, ולא נוסע מקדם לסדום ועמורה, אנשים שהם רעים וחטאים להשם מאוד, וזה דבר שהוא קצת קשה. כלומר, אפשר להבין את זה קצת באופן אחר, כמו שאני שומעת שאתה יותר אוהבת לו מאשר רשי. אבל בסדר, יש לך את רדק. הרדק גם עדיין נשאר נאמן ללא. מה שאני רוצה לשאול זה מה קורה לאחר מכן. האם אפשר להכריע בין רשי לבין הרדק, על, אם אנחנו נקרא את ההמשך, מה קורה ללא? אחרי שהוא מגיע לסדום ועמורה, האם אכן הוא באמת נהיה איש רע וחוטא להשם מאוד, או הוא נשאר צמוד לדרכו של אברהם? ופה הדברים גם לא לגמרי ברורים. הרי אני רוצה להגיד כמה דברים. בואו נתחיל עם זה שממש מיד אחרי שלוט הולך לסדום ועמורה, יש לנו סיפור של הארבעה מלאכים שנלחמים עם החמישה מלאכים, ולא נלקח בשבי, נכון? ואז אברהם הולך לשחרר את לוט מהשבי. והדבר, אני חושבת, הכי בעיניי רלוונטי, שאנחנו לומדים באותו סיפור, זה שגורלו של לוט כרוך כרגע בגורלם של אנשי סדום ועמורה. הוא הלך לחיות יחד איתם, ויהל עד סדום, והוא בעצם כפוף לסביבה. כל מה שקורה בסביבה גם קורה ללוט ולמשפחתו. והדבר הזה בעצם מכין אותנו לקראת הסיפור הבא, שזה בעצם הסיפור הידוע, כשהקדוש ברוך הוא מחליט להשמיד את סדום ואת עמורה, והשאלה היא מה הולך לקרות עם לוט. האם לוט הוא גם יהיה חלק מהשמדת העיר, או האם אנחנו הולכים להציל את לוט מן העיר. עכשיו, יש לומר על זה דבר שאני חושב, כל אחד יודע שהוא ניצל, נכון? השאלה היא, מדוע הוא ניצל? האם הוא ניצל מכיוון שהוא איש צדיק ותמים בתוך עיר של רשעים, או האם הוא ניצל בזכותו של אברהם? צריך לומר שהפסוק בבראשית פרק י"ט, פסוק כ"ט, אומר לנו באופן מפורש, ויהי בשחת אלוהים את ערי הכיכר, ויזכור אלוהים את אברהם, וישלח את לוט מתוך ההפכה. שימו לב, זה זכותו של אברהם על פי הפסוק שמגינה על לוט. והדבר הזה לא כל כך מועיל לאשתו שלו, שמגלה עד כמה שהיא לא רוצה להתנתק מסדום ועמורה. היא מסתכלת אחורה, והמלאכים אמרו לה לא להסתכל אחורה, ולכן היא נסחפת בתוך החורבן של סדום ועמורה, ונהיה נציב מלך. אז מה שאני חושבת שאנחנו רואים כאן בסיפור של ההמשך, זה שברגע שלוט מחליט להיצמד או לגור בסדום ועמורה, גורלו כרוך בגורלה. מה שקורה להם קורה לו אילולי אברהם, שפעמיים מציל אותו. עכשיו, אברהם טורח להציל אותו, אבל לא אילולי זה היה נסחף יחד איתם. אבל זה עדיין לא אומר לנו באמת מה טיבו של לוט בתוך העיר שהוא גר שם. האם הוא באמת נהיה כמותם, או האם הוא נשאר נאמן לדרכו של אברהם? ופה אני חושבת שכולנו כבר זוכרים את לוט בתחילת פרק י"ט, אם אפשר לדבר את זה, אני כן הבאתי. כן, הנה פה, בבראשית פרק י"ט,
בתחילת הפרק, שלוט יושב בפתח העיר, נכון? בשער סדום, באותו רגע שהמלאכים מגיעים אליו. ויבואו שני המלאכים סדומה בעיר. ולוט יושב בשער סדום, וירא לוט ויעקב לקראתם, וישטח מפיים ארצה, ויאמר, הנה נא אדוני, סורו נא אל בית עבדכם, ולינו ורחצו רגליכם, והשכמתם והלכתם לדרככם, ויאמרו לו, כי ברחוב נלין, ויפצע בה מאוד, ויסור אליו, ויבוא אל ביתו, ויעש להם משתה ומצות עפה, ויוכל. שימו לב, הוא באמת הופך להיות אדם שמכניס אורחים. עכשיו, זה לא רק שהוא מכניס אורחים, זה שהוא מכניס אורחים כמעט עם אותן המילים שאברהם הכניס אורחים בפרק הקודם. תעלו שנייה בראשית י"ח, הנה כאן. תסתכלו כאן, ממש אני הבלטתי כאן את אותן המילים, ויראה את השם אלוני ממרא, מדובר כאן על אברהם, על בואם של המלאכים, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. טוב, אז לא יושב בשער סדום, זה פתח האוהל. וישא עיניו וירא מיני שלושה אנשים ניצבים עליו, וירא, וירץ לקראתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה. ויאמר, אדוני, אם למצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך, יוקח למעט מים, ורחצו רגליכם, וישענו תחת העץ, וכף לחם וסעדו לבכם, אחר תעבור וכולי. זה מאוד מאוד ברור שיש לו כאן סיפור מאוד דומה. עכשיו, אני לא אומרת שאי אפשר להיות פה קטנוני. אפשר להיות קטנוני ולהגיד, טוב, אברהם רץ ולא רץ. אבל לדעתי זה באמת קצת קטנוני, מכיוון שלוט נמצא בסדום ועמורה. לא פשוט להכניס אורחים בסדום ועמורה. וזה שהוא עושה ממש את אותם המעשים כמו שעשה אברהם, במקום שאנשים לא עושים את זה, אני חושבת שהוא מגיע לו הרבה מאוד אהדה עבור מעשיו, ואני חושבת שזה באמת מלמד אותנו שלא נשאר נאמן לדרכו של אברהם. זה לפחות מה שבמספר 8, זה מה שהזוהר אומר כאן, וגם רד"ק אומר את זה גם כמובן, אבל חשבתי אולי לגוון ולהביא מישהו אחר שגם רואה את מעשיו של לוט בעין טובה. והזוהר אומר כאן, מפני שהתחבר עם אברהם, אף על פי שלא למד את כל מעשיו, למד ממנו לגמול חסד עם הבריות כמו אברהם. אין ספק שזה נלמד מבית אברהם. הוא לא למד את זה בסדום ועמורה, זה בטוח. הוא גדל עם אברהם, אברהם לימד אותו להכניס אורחים, ושימו לב, מה שגם מאוד מאוד מבליט את זה, זה שזה אותם האורחים, נכון? בעצם לוט מכניס את אותם האנשים שאברהם הכניס אותם הבוקר, הוא מכניס אותם בערב, וזה בעצם סיפור עם הרבה מאוד מקבילות. ולכן צריך להגיד, שני סיפורים עם הרבה מאוד מקבילות, ולכן צריך להגיד שלוט נראה לנו באמת צדיק. בסדום, להיות צדיק, זה בכלל לא פשוט. אבל, בואו לא נדלג על מה שקורה בהמשך, נכון? זה נכון שהוא רוצה להיות צדיק, ואני חושבת שהוא מתחיל להיות צדיק, ואני חושבת שמגיע לו הרבה מאוד כבוד והרבה מאוד שבחים על זה שהוא מתנהג בצורה הפוכה מאנשי סדום. וזה לא רק פה שאנחנו רואים שאנשי סדום הם אנשים שלא אוהבים לא רק להכניס אורחים. יש גם פסוק ביחזקאל בפרק ט"ז שמתאר את אנשי סדום כאנשים שאומנם יש להם את כל השובע ויש להם את כל העושר, אבל מה לא עושים? יד עני ואביון לא מחזיקים. כלומר, הם לא עוזרים לזולת. זה ממש עולם שאין בו מעשים טובים, אין בו גמילות חסדים. שימו לב במספר 9, מה הגמרא בירושלמי אומרת כאן
על המילים ואנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. אז כמובן אנחנו גם שמנו לב שזה קצת כפול, לא צריך להגיד גם רעים וגם חטאים. אז מה בעצם הרעיון? אז הגמרא אומרת רעים אלו להם וחטאים בגילוי הרעיון. יש שני חטאים מאוד מאוד בולטים בתרבות של סדום ועמורה, שזאת אגב תרבות כנענית מובהקת, ושני הדברים האלו צריך למחוק מן העולם. יש פה היעדר של גמילות חסדים, לא מחזיקים ידי עני ואביון, עני ואביון, וגם לא מכניסים אורחים שעוברים בדרך, וגם יש בעיה עם גילוי עריות. ושני הדברים האלו צריך להגיד שלא מנסה למנוע. נתחיל בעצם עם הגמילות חסדים, הוא מכניס אותם לתוך הבית. אבל שימו לב, הטוב שלוט עושה מיד הופך להיות רע, נכון? הוא מכניס את האנשים האלו לתוך הבית שלו, ואז כמובן אנשי סדום מתנהגים ממש ברשע, מסבבים את הבית, דורשים שהוא יזרוק את האורחים להם כדי שהם יענו אותם, ולוט מסרב. אבל במקום לסרב ולא להציע להם משהו, הוא מבין שהוא צריך להציע להם משהו במקום, ולכן הוא אומר, הנה נא לי שתי בנות אשר לא ידעו איש, הוציאה נא את הן עליכם ועשו להם כטוב בעיניכם. רק לאנשים האל אל תעשו דבר, כי על כן באו בצל קורתי. שימו לב מה קורה למעשה של גמילות חסדים. המעשה של גמילות חסדים מעוותת ונהיית אכזריות. זה מה שהרמב"ן אומר במספר 10, מתוך שבחו של האיש הזה באנו לידי גנותו. הכל התחיל מאוד מאוד יפה, אבל בהמשך לא נאלץ להפוך את המעשים של חסד שהוא התחיל לעשות והפך אותם באמת למעשים נוראים, מעשים של אכזריות, וזה באמת, אני חושבת, לא, בניגוד לרצונו. כלומר, אני לא חושבת שזה מה שלא רצה לעשות, אבל מה לעשות? לא בחר לחיות במקום של רשע. וכשאתה גר במקום של רשע, לפעמים אתה נמצא במקום שיש לך בחירה בין הרע לבין היותר רע. וזה בעצם מה שקורה ללא. הוא מתחיל כמו אברהם, אבל הוא נאלץ להיות כמו אנשי סדום ועמורה. והסיפור הזה לא נפסק שם. אני חושבת שהדבר שהכי בולט כאן והכי חשוב כאן זה להבין שהבחירה של לוט לחיות עם אנשי סדום ועמורה, אנשים רעים וחטאים להשם מאוד, זה לא רק פוגע בו ובאישיות שלו ובבחירות שלו, אבל כמובן זה גם עושה נזק לצאצאיו. כי הצאצאים של לוט נהיו כסדום וכעמורה. בדיוק בעניין הזה, מה אנחנו אומרים על סדום ועמורה? מה אנחנו אומרים על עמון ועל מואב, שהם היורשים הרוחניים של סדום ועמורה? מה אנחנו אומרים עליהם בדברים פרק כ"ג? אסור להם לבוא בקהל השם על עולם, למה? על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים, בדרך בצאתכם ממצרים. הם סדום ועמורה. זו לא התכונה של לוט. זו לא התכונה של לוט למד מאברהם. לוט רצה לקדם את כולם בלחם ובמים, אבל מה לעשות? הוא בחר סביבה של רשע, והדבר הזה מתבטא בתוך צאצאיו. עכשיו, לדעתי, אני חושבת שאותו דבר, אותו רעיון, אותו מהלך, מתבטא גם בעניין השני של גילוי עריות, שגם עכשיו אני חושבת שלוט בהתחלה רוצה להישאר ככל שאפשר
נאמן לדרכו של אברהם, כמובן זה שהוא נמצא במקום מושחת מבחינת גילוי עריות, זה מתבטא גם בסיפור איפה שהוא מציע לזרוק את בנותיו, אמנם הוא מנסה להגן על אורחיו, אבל הוא מציע לזרוק את בנותיו, אבל גם בסיפור הבא, אחרי שלוט בורח מסדום ועמורה ומגיע למערה, להרים, באותו לילה אנחנו לומדים שבחירה שלו, הבת הבחירה שלו, שוכבת איתו באותו לילה, וכתוב על לוט, ולא ידע בשכבה ובקומה. ואז בלילה למחרת, ביתו הצעירה, גם שוכבת עמו באותו לילה, ולא ידע בשכבה ובקומה. הסיפור הזה שוב מראה לנו מהן התוצאות של לגדל את משפחה שלו במקום של גילוי עריות. שם באותו סיפור, הסיפור מאוד מאוד מדגיש שזה לא הרצון שלו, שזאת לא היוזמה שלו, שזאת לא הבחירה שלו. לא יכול להגיד כל הזמן, אני נשאר נאמן לדרכו של אברהם, אבל ההקשר לא מאפשר לו. זה אנחנו רואים את זה בשני התחומים האלו. ושימו לב מה אנחנו רואים עם הצאצאים של לוט. תחשבו על הסיפור של בנות מואב בסוף פרשת בלק, מיד לפני פרשת פנחס, כשבנות מואב מפתות את בני ישראל, וזה ההמשך הישיר של הסיפור של הגילוי עריות שמתחיל בסדום ועמורה, ולוט ממשיך את דרכה של הערים, את דרכיהם של סדום ועמורה. זה הסיפור של לוט. הוא לא מצליח להתנתק מהחברה הכנענית, הוא הופך להיות הממשיך של החברה הכנענית. עכשיו, לוט ואברהם מגיעים לארץ בשביל בעצם להחליף את התרבות הכנענית. התרבות הכנענית היא נחשבת כתרבות שלא הצליחה לתרום דברים טובים לעולם. כמעשה ארץ כנען לא תעשו. האבון האמורי, אומר השם, צריך בעצם להשחית אותה, צריך להכחיד את התרבות הזאת מן העולם, ולא הוא הממשיך של התרבות הזאת. באותה מידה בעצם אנחנו רואים שאברהם כל הזמן, כל הזמן מנסה להתנתק, נכון? כשהוא מדבר עם מלך סדום, הוא אומר שלא ייקח ממנו, לא, חוץ ועד שרוך עליו, כשהוא אומר שבנו לא יתחתן עם בנות הכנענים, כשהוא אומר לאנשי חטא, גר ותושב, אנוכי עמכם, הוא רוצה מקום לקבור את מיתו, אבל לא יחד עם הכנענים. אנחנו רואים שוב ושוב שאברהם מבין שצריך לא להתיישב יחד עם אנשי כנען, לא ביהל עד סדום, אלא להישאר נפרד בשביל שהוא יוכל להחליף את התרבות הזאת הרשעה. הדבר הזה בעצם, זה מה שבסופו של דבר מפריד לא רק בין אברהם לבין לוט, לא רק בין החלטותיו של אברהם לבין החלטותיו של לוט, אלא גם מה שמפריד בין צאצאיו. ולכן עם ישראל לא מותר לו להתחתן עם הצאצאים של לוט, כי הם כמו תרבות כנען, ויש פה רצון בעצם להתנתק מהחבורה הזאת, מהתרבות הזאת, ולהחליף אותה בעולם. טוב, אז זה הסיפור של אברהם ולוט, וכרגע אני רוצה להפנות את תשומת ליבנו לסיפור אחר. סיפור שמתרחש אחרי מאות שנים, כשעם ישראל בא לארץ כדי להתיישב בארץ אחרי כיבוש הארץ בספר יהושע, וזה הסיפור של ספר שופטים.
עכשיו, הסיפור של ספר שופטים הוא בעצם התקופה הראשונה, הוא מתאר את התקופה הראשונה של ההתיישבות של עם ישראל בארץ ישראל. ואפשר להגיד, אני מניחה שתסכימו איתי אם אני אגיד, שזו תקופה של כישלון. תקופה של כישלון, זה לא לוקח אותנו לאיזשהו מקום רצוי, נכון? הספר הזה מסתיים, לפחות ההריגה הספרותית מביאה אותנו למלחמת אחים. מלחמת אחים זה לא רק שזה לא רצוי, זה סימן שהחברה לא מתפקדת. היא לא מתפקדת, כלל ועיקר. זה הסיפור של ספר שופטים. זה סיפור של עם ישראל שלא מתפקד, לא מבחינה דתית, לא מבחינה חברתית, לא מבחינה מנהיגותית, לא מאף בחינה, היא לא מתפקדת. עכשיו, מה קורה בספר שופטים? מה קורה בספר שופטים? עכשיו, יש הרבה מאוד דיונים על זה. מה בעצם משיק את כל ההידרדרות? אנחנו יודעים שהסיפור מידרדר, הספר מידרדר, הוא לוקח אותנו למצב מאוד לא תקין. עם ישראל מסתיים בסוף ספר שופטים ממש על סף אובדן. באמת ככה הספר מסתיים. זה ממש תקופה נוראה. אבל מה זה משיק את זה? מה הנקודה הראשונה כאן? יש הרבה מאוד דיונים על זה, ואני לא הולכת להכריע בעניין, אבל אני כן רוצה שנשים לב שבשופטים פרק א', יש שם סוג של סיכום של כיבוש הארץ, נכון? זה פרק לא כל כך מעניין, כי הוא בעצם מסכם את מה שכבר קרה, נכון? זה כבש את זה, וזה כבש את זה, וזה כבש את זה, והשבט הזה לא כבש את זה. ושימו לב שככל שאנחנו מתארים את השבטים, בעצם הפזמון שעולה שוב ושוב זה ולא הוריש מנשה את בית שאן וכולי, ואפרים לא הוריש את הכנעני, זבולון לא הוריש את יושבי קדרון, ויש הכנעני בקרבו, אשר לא הוריש את יושבי עכו ואת יושבי צידון, ויש את האשרי בקרב הכנעני יושבי הארץ, כי לא הורישו. נפתלי לא הוריש את יושבי בית שמש ואת יושבי בית ענת, וישב בקרב הכנעני יושבי הארץ. אנחנו לא יושבי הארץ, הם יושבי הארץ. והסיכום פה בתחילת ספר שופטים הוא סיכום שאנחנו בעצם חיים בתוך הכנעני. זה הסיכום שמזכיר את לוט, ויאהל עד סתום. מה הבעיה בספר שופטים? הבעיה בתחילת ספר שופטים היא שלא, שעם ישראל מחליט את ההחלטה שלו. לא מכיוון שהם רשעים. אני לא חושב שעם ישראל רוצה להידמות לכנענים פה. לא, זה ברור לי שלא. גם לא לא רצה את זה. זה סוג של עצלנות, לא יודעת. אני לא בטוחה. טוב להם, הרי הכנענים הם המתיישבים להיכנס, להשמיד את כולם, זה אולי יעשה פה בלגן. בוא נראה יחד איתם, מה נורא? לא כל כך נורא. אבל מאוד מאוד נורא, נכון? מאוד מאוד נורא. הרי בפרק הבא אנחנו רואים, בשופטים פרק ג', אנחנו כבר רואים מה שקורה, ויקחו את בנותיהם להם לנשים, ואת בנותיהם נתנו לבניהם ויעבדו את אלוהיהם. קורה פה ממש נישואים מעורבים, ומתחילים לא רק להתחתן עם הכנענים, אבל גם מתחילים לעבוד את אלוהיהם. אבל מה שאני חושבת שיותר חשוב פה, זה אולי מה שנרמז פה. כלומר, זה לא רק הדבר הנורא שהם עושים, שהם עובדים עבודה זרה ומתחתנים עם הכנענים. זה שבעצם מה שאנחנו רואים, זה שעם ישראל לא מצליח לעקור את התרבות הכנענית מתוכם. והדבר הזה, לא יודעת אם הוא המניע, או אם הוא בגלל שהם לא מוציאים את הכנענים, אבל מה שאני כן רוצה להגיד, זה ש... ככל שאנחנו מתקדמים בספר שופטים, אנחנו רואים שעם ישראל
סוטה מדרכו של אברהם יותר ויותר, ומתחיל לצעוד בדרכו של לוט, שזה דרכו של סדום ועמורה, דרכיהן של סדום ועמורה, דרכה של התרבות הכנענית, ודרכם של מואב ועמון, צאצאי לוט. איפה אנחנו רואים את זה? אז אני אגיד פה, אני לא אבדח את כל הרעיון, אני אביא פה כמה דוגמאות להמחיש את הרעיון, אבל אני חושב שזה אחד הרעיונות הבסיסיים של ספר שופטים, שעם ישראל כבר לא יודע לצעוד בדרכו של אברהם. אחד הדרכים שספר שופטים מראה לנו את זה, זה שיש לנו הרבה מאוד רמזים לאברהם, הרבה מאוד דמויות שמזכירות את אברהם או בדיבור שלהם או במעשים שלהם, אבל כל הזמן עם עיוות מסוימת. יש שם עיוות של דרכו של אברהם. כלומר, זה כמעט שכאילו שהספר רוצה להגיד לנו, הם מפספסים, הם חושבים שהם בדרכו של אברהם, אבל הם מפספסים את דרכו, הם לא מבינים מה זה דרכו של אברהם. הם לא יודעים את זה מכיוון שהם מתערבים עם אנשי כנען, הם לא מתנתקים מהם. עכשיו, אני אביא פה שתי דוגמאות, שאני חושב שהן דוגמאות מאוד מאוד חזקות, אבל אגיד גם שאני חושב שגדעון הוא דוגמה מאוד מאוד טובה. הוא אומר דברים שהם כל כך מזכירים את אברהם. אל ייחר אבך אדוני ואדברה אח הבא. רק גדעון ואברהם אומרים את זה. אני לא אכנס לזה עכשיו. אני רוצה להביא פה שתי דוגמאות בשביל לסבר את האוזן, בשביל להמחיש את הרעיון. אחד, אני חושב שחלק מכם כבר חושבים על זה, זה כמובן יפתח. יפתח, נכון? יש לו בת אחד. רק היא יחידה לו, כמובן, נכון? הוא בעצם מעלה אותה לעולה. טוב, איך שאנחנו מבין את זה, נכון? יש כל מיני פרשניות, האם באמת הוא הקריב אותה או לא, לא משנה, זה לא משנה. מה שחשוב פה זה שיש פה ניסיון לתאר את יפתח כאילו שהוא אברהם, אבל הוא לא אברהם. הוא לא אברהם. יש מדרש אחד שבעצם המדרש נוזף ביפתח. המדרש מתאר את השם נוזף ביפתח ואומר, אני לא ציוויתי לך לעשות את זה. אני לא ציוויתי לאברהם לשחוט את בנו. אני לא ציוויתי אותך להעלות את ביתך. וגם לא ציוויתי את מלך מואב להעלות את בנו במלאכים בית פרק ג'. אתם רואים פה את הרצף בתוך המדרש? בעצם המדרש אומר, יש לו כאן את דרכו של אברהם, הוא לא שוחט. ויש לו את דרכו של מלך מואב, הוא כן שוחט את בנו במלאכים בית פרק ג'. ואז יש לו את יפתח, ומה הוא בוחר? הוא מתיימר, הוא חושב שהוא אברהם. יש לי בת, רק יחידה לי, יש שם באמת תיאור שכאילו מציג אותו, כאילו שהוא דמות אברהמי. אבל בסופו של דבר, הוא יותר דומה למואב מאשר לאברהם. זאת, אני חושב שדברים כאלו בעצם עולים שוב ושוב לאורך ספר שופטים, בשביל להאיר את עינינו, בשביל לרמוז לנו שספר שופטים זה ספר שבעצם מראה לנו שעם ישראל סוטה מדרכו של אברהם. עם ישראל שכח מה זה דרכו של אברהם מכיוון שהוא בחר את הבחירה של לוט. ואני אביא עוד דוגמה אחת שאני חושב שהיא דוגמה מאוד חזקה, וזאת הדוגמה של מה שקורה בסוף. טוב, אנחנו יודעים שהסוף של ספר שופטים זה סיפור של זוועה, סיפור של פילגש בקבעה. באותו סיפור, כולם רשעים באותו סיפור, נכון? זה סיפור של סוף המורה. אני עוד מעט נגיע לזה, נכון? אני מניחה שחלק מכם כבר חושבים על זה. אבל בהמשך הסיפור, אחרי שבעצם מוציאים את האישה מהבית, ואכן מענים אותה כל הלילה, ואז בעלה, הוא קם בבוקר ללכת לדרכו, הוא כנראה שכח ממנה קצת, והוא יוצא החוצה, והוא רואה אותה, וידיה על הסף. נכון, אתם זוכרים את זה? זה סיפור ממש נורא. והוא אומר לה, קום! בוא נלך! ואין קול, ואין עונה.
אז הוא שם אותה על החמור שלו, והוא לוקח אותה הביתה. למי שקצת רגיש, אפשר עכשיו לחסות אוזניים, כי זה באמת נורא, מי שלא רוצה לשמוע את זה. אבל הוא לוקח אותה הביתה, והוא לוקח את המאכלת, וחותך אותה ל-12 חלקים. אבל יש רק שני אנשים בתנ"ך שלוקחים מאכלת, נכון? זה אברהם מהעקדה, וזה האיש הזה עם הפילגש שלו בסוף ספר שופטים. אני חושב שברור לכולנו שזה לא דרכו של אברהם. אבל יש פה ניסיון לחבר בין הסיפור הזה לבין דרכו של אברהם, כי יש פה עיוות של דרכו של אברהם, ולאורך כל הדרך אנחנו רואים מה קורה לעם ישראל כשהם חיים בקרבה עם אנשי כנען. ואני אגיד לכם דוגמה אחת מסיפורו של גדעון, כי בסיפור הזה גדעון, אחרי שהוא מסיים את המלחמה עם מדיין ועמלק ובני קדם, הוא עדיין רודף אחרי מלכי מדיין שהרגו את אחיו, נכון? את זבח ואת סלמונה, והוא עובר את הירדן, וזה היה יום מאוד מאוד קשה של מלחמה, ואז הם עוברים את הירדן, גדעון ואנשיו, ואנשיו מתעייפים מאוד, נכון? הם מאוד מאוד רעבים, הם מאוד צמאים, והוא בעצם מחפש עבורם אוכל. אז הוא דופק על הדלת של אנשי סוכות, נכון? אנשי סוכות שרש"י אומר שזה זה, זה עיר של עם ישראל. עכשיו, אומנם זה מעבר לירדן, זה באזור, לא יודעת, ראובן או גד, אבל הוא פונה אל אנשי סוכות, והוא מבקש, תנו נא כיכרות לחם לעם אשר ברגליי, כי עייפים הם, ואנוכי רודף אחרי זבח וצלמונה, מלכי מדיין. עכשיו, זה כל כך ברור מה התשובה הנכונה. הרי אני לא חושבת שאתה צריך להיות שר צבא בשביל לקבל פה מענה חיובית. בוא נגיד שאני אפילו לא לוחם, אבל אני דופק על הדלת של מישהו ואני מבקש ממנו לחם ומים. אני חושבת שהתשובה אמורה להיות חיובית. בוא נגיד שאני אפילו לא מהעם שלך, אני חושבת שהתשובה אמורה להיות חיובית. ולכן זה כל כך נורא, וזה כל כך לא צפוי, וזה כל כך תמוע, ששרי סוכות אומרים לו, אחף זבח וסלמונה אתה בידיך, כי ייתן לצבאך הלחם. ואז הוא פונה לאנשי כנוען, והם אומרים אותו דבר. והדבר הזה הוא בעצם כסתום היינו, לעמורה דמינו, או אפשר להגיד, כמואב היינו, לעמון דמינו, והם ממש הם קרובים לעמון ומואב, נכון? הם שכנים שלהם. הם עכשיו דומים להם, מכיוון שהם חיים את התרבות של אנשי כנען. הם לא יתנתקו ממנו, והם נהיו כמותם. הם כרגע לא בדרכו של אברהם, הם בדרכם של הערים סדום ועמורה, מואב ועמון, והדבר הזה בעצם מוביל אותנו לסוף של ספר שופטים, שזה, אני הזכרתי כבר את הסיפור הזה, אבל הסיפור הזה, אני רוצה בעצם להתחיל בהתחלת הסיפור ולהראות לכם עד כמה שהסיפור הזה, זה הסיפור של סדום ועמורה. טוב, אנחנו כולנו יודעים שזה הסיפור של סדום ועמורה, נכון? כי זה ממש אותן המילים ואותה סיטואציה, וממש הכל שקורה בסוף ספר שופטים, זה בעצם מה שקורה בבראשית פרק י"ט. אבל כמובן, בספר שופטים זה אנשי בנימין. זה אפילו לא אנשי, לא יודעת, נפתלי, שהם רחוקים, או אנשים שגרים בפריפריה. מה זה אנשי בנימין? מה זה אנשי גבעה? זה השבט של, של, של נחלת השם. זה המקום שהשם רופף עליו כל היום. ושם הם מתנהגים כמו סתום ועמורה. מה זה אומר? זה אומר שכולם מתנהגים כך. עכשיו, הסיפור הזה מתחיל עם בגידתה של הפילגש, אב ואדם. ואז היא הולכת הביתה, לבית לחם ילדה. והוא מתגלגע אליה. אז הוא הולך להביא אותה. וכשהוא מגיע, וזה החלק שאני חושבת שמאוד חשוב בעיניי, שתשימו לב, כשהוא מגיע אליה, הוא מגיע אליה עם נערו, אמו וצמד חמורים, מגיע לבית אביה, והוא נורא נורא שמח
לראות אותו, כלומר, וואי, ברוך השם, הגעת לפה לקחת את ביתי שוב, הוא מאוד מאוד שמח, זה האבא של אבימלך. וישמח לקראתו, ויחזק בו חותנו, אבי הנערה, ויש לביתו שלושת ימים. ויוכלו וישתו, וילינו שם, והיא ביום הרביעי, וישכימו בבוקר, ויקום ללכת, הוא רוצה הביתה כבר, הבעל של הפילגש. ואבא לא רוצה, ואומר אבי הנערה על חתנו, שעד ליבך פת לחם, ואחר תלכו. מי זה? מי זה מזכיר לנו? גם את אברהם, וגם את לוט, נכון? אז מי זה האבא הזה? הוא באמת עושה כאן גמילות חסדים? או יש לו איזשהו עיוות? אני חושבת שיש לו כוונות טובות, זה מה שזה נראה, כמו לא. אנחנו יודעים איך הסיפור הזה הולך להסתיים. טוב, אני אקרא לכם עוד פסוק אחד, ואז אנחנו נדבר קצת על הסיפור הזה. אז הבעל מסכים, וישבו, תשמעו למילים האלו, ויוכלו שניהם יחדיו. זה קצת מזכיר את העקדה, נכון? וילכו שניהם יחדיו, ואז שוב משכימים בבוקר ובמחרת, זה כבר היום החמישי, ויאמר אבי הנערה, סעד נא לבבך, והתמהמו עד נטות היום. מה זה מזכיר? טוב, כולנו זוכרים את השלשלת הזאת, נכון? והתמהמה של... לא, נכון? יש פה הרבה מאוד מילים שמזכירות לנו את הכנסת אורחים, הן של אברהם והן שלו, ואני חושבת שזה עלול לעשות לנו קצת חדיד, כלומר, אני פוחדת ממה שהולך לקרות, כי הכנסת האורחים הזאת שנראית כל כך טובה, היא עלולה להתפוצץ עלינו כאן. ואגב, אנחנו יודעים שספר שופטים זה לא בדיוק ספר שצועדים בדרכו של אברהם. אז יש לחשוד בסיפור הזה שהאבא של הפילגש מתנהג עם הכנסת האורחים. טוב, אנחנו יודעים שאנחנו צודקים, כי הוא בעצם מחזיק בהם יותר מדי זמן, ואז כשהם יוצאים לדרך, הם נאלצים לא ללכת ביום אחד ליעדם, הם נאלצים ללון בלילה באיזשהו מקום, עוברים דרך ירושלים, הנער מציע, בוא נלך נסוע אל עיר היבוסי, וכמובן יש פה אירוניה מאוד גדולה, הבעל של הפילגש אומר, מה פתאום נלך לשם? מי יודע מה יקרה לנו בעיר יבוסי? וכמובן אנחנו כולנו יודעים שזה לא יכול להיות יותר גרוע ממה שקורה להם בגבעה, אבל בכל זאת הם ממשיכים בדרך, מגיעים לגבעה, יושבים ברחוב, ואין איש שמאסף אותם הביתה ללון. גם זה נורא. איך יכול להיות? שבגבעה, בבנימין, הם יושבים שם ברחוב, ואף אחד לא לוקח אותם הביתה. ואז מגיע איש אחד מאפריים, איש זקן, הוא לא מקומי. לכן אולי הוא נהג קצת באופן אחר, מאוד מזכיר את לו, נכון? הוא לא מקומי. והוא אומר, טוב, מה אתם עושים פה? והם אומרים, אנחנו רק צריכים מקום ללון, אנחנו לא נזקקים, לא לאוכל, אפילו לא לטבר. בשביל החבורים שלנו, יש לנו מקום, רק תן לנו מקום ללון. הנחה פה היא כל כך נוראה. כלומר, הנחת יסוד של האנשים האלה זה, למה אנשים לא מזמינים אותנו? לא רוצים לתת לנו אוכל. אז הם אומרים, לאיש מאפרת, אל דאגה, יש לנו אוכל, לא צריך לתת לנו כלום, רק מקום ללון, שרק לא, לא, לא נהיה ברחוב כל הלילה, זה לא יפה. אז הוא אומר, בסדר, ניקח אותך, והוא לוקח אותם הביתה, ואז מסבבים את הבית אנשי גבעה, ודורשים שהוא יזרוק את האורח שלו להם, כדי שיענו אותו כל הלילה. הוא אומר, לא, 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 אתם לא יכולים, זה לא יפה, קחו את פילגשו. וזה הסיפור. טוב, זה הסיפור, הסיפור שם לא מסתיים טוב, בניגוד לסיפור שלות, איפה שהמלאכים מצילים את אנשי משפחת לוט מאנשי סדום, אבל הסיפור של ספר שופטים מסיים עם הנורא מכל. ואז בעצם השאלה היא, טוב, אז הגענו למקום השפל הזה, ואנחנו באמת סדום ועמורה. אנחנו יודעים מה הסוף של סדום ועמורה. סדום ועמורה זה הסמל של החברה שלא תקינה.
החברה שהיא כל כך מלאה רשע, שצריך לא רק להשמיד אותה, אבל לזרור אותה עם מלח, כדי לסמל ששום דבר לא יכול לצמוח שם. אנחנו לא רוצים שסטון יתרום אפילו דבר אחד לעולם. זה מקור של רשע. בואו נתנתק מסטון ולא יהיו שום מגעים בינינו לבין סטון ועמורה. זה הרעיון. ועכשיו שימו לב, זה עם ישראל. זה עם ישראל. זה גבעה. זה לב ליבה של עם ישראל. ואחד הסיבות, יש לו באמת ספר, סיפור פה, ללא שמות, נכון? הדמויות פה אין להם שמות. עכשיו, זה שאני חושבת ש... טוב, יש לו בן, ויש לו בילד, ויש לו אבא, ויש לו אנשי העיר, ויש לו איש באפריים, ויש לנו, ויש לנו, ויש לנו, אבל אין שמות. כלומר, זאת חברה שאנשים לא רואים את הזולת. זאת חברה שאני לא רואה אדם מולי. כלומר, אני חושבת שזה די ברור. אנחנו יודעים מה קורה בחברה כשלוקחים את שמותיהם של האנשים ושמים במקום זה מספרים, נכון? הם כבר לא בני אדם. הם כבר לא נראים כבני אדם. אין להם זכויות בסיסיות של בני אדם. זאת החברה של אנשי גבעה. אבל זה שאין להם שמות, זה גם אני חושבת מאפשר לנו להרגיש, ואני חושבת בצדק, שזה סיפור שיכול לקרות בכל עיר, בארץ ישראל, בכל שבט, בכל מקום. אם זה קורה בגבעה, אז זה גם יקרה בלייש, וזה גם יקרה באקו, וזה גם יקרה בחיפה, וזה גם יקרה בכל מקום בארץ ישראל. וזה לא רק קורה בגבעה. זה המצב של החברה, של עם ישראל, בהתיישבות הראשונה שלה. והיא מסיימת, או הסדר מסתיים עם מלחמת אחים. והיא תחושה שאנחנו במצב של אובדן שבט בנימין, ואובדן המוסריות של עם ישראל, ואובדן דרכו של אברהם, שזאת בעצם היעד של עם ישראל בארץ ישראל, להקים את דרכו של אברהם. אז מה נעשה? איפה התיקון? איפה אנחנו יכולים בעצם להגיע מהמצב של ספר שופטים למצב של מלוכה, מצב של מלכות בית דוד, מצב שבעצם מאפשר לנו להתאושש קצת, להשתקם קצת מהמצב של ספר שופטים. אני לא אומרת שהמלוכה זה הכל מצוין ותקין, אבל לפחות זה מוציא אותנו מהבוץ, מהמקום השפל של ספר שופטים, מהתחושה שאנחנו בעצם מדרדרים על התהום. ואני חושבת שהתשובה היא מגילת רות. זאת התשובה. התשובה היא מגילת רות. מגילת רות מתחילה עם המילים "ויהי בימי שבות השופטים", והיא מסתיימת עם המילים "וישי מליד דוד". אז באיזשהו אופן, מגילת רות מצליחה להוציא אותנו מתקופת השופטים לתקופת קינה. ואני רוצה להציע, אני רואה שהזמן שלי תם, אז אני רוצה לסיים עם באמת מה שאני חושב שקורה כאן. בתחילת מגילת רות אנחנו רואים צמד של נשים, צאצאי לוט, עומדים על צומת דרכים. נכון? מדובר על עורפה ורות. והן עומדות שמה וחייבת להחליט החלטה. האם אנחנו חוזרים אל מואב שממנו הגענו? או האם אנחנו ממשיכים בדרך עם נעמי ובוחרים דרך אחרת? ואנחנו רואים שעורפה בוחרת את מה שהיא בוחרת, ואני לא מאשימה אותה. הרי כשאנחנו רואים את העורפה, את מה שנעמי אומרת לה, לא לבוא איתה, ולא יהיו לה, לא יהיו לה ילדים, ולא יהיה לה עתיד. אני מאוד מאוד מזדהה עם הבחירה של עורפה. וצריך להגיד שחזל לא כל כך מרחמים עליה, נכון? מה חזל אומרים על עורפה? היא חוזרת למואב, נהיית אישה רוצה בעריות, כי היא אישה אכזרית שהפנתה את עורפה, את העורף שלה, לנעמי. הם היו מבקרים אותה. אני לא חושבת שהם מבקרים את עורפה. אני חושבת שהם מבקרים את החלטתה של עורפה ללכת למקום כמו מואב,
כי הם מבינים את הסיפור של לוט. ובעצם אומרים, אורפה, יכול להיות שאת מצוינת, יכול להיות שאת יש לך מידות טובות והכל טוב אצלך, אבל הבחירה הזאת היא בחירה גורלית. את הולכת למקום שזה מקום פרוץ בעריות. את הולכת למקום שזה לא מקום שיאפשר לך להישאר נאמן במידות הטובות. ולעומתה יש לנו את רות. ורות, רות היא, היא המניעה של כל המעבר הזה. מכיוון שמה מה בעצם רות אומרת? טוב, אני אגיד פה שני דברים. דבר ראשון, רות בוחרת להישאר עם נעמי. זה דבר שהוא מאוד מאוד תמוה. וכולם שואלים, למה? למה שהיא תישאר? רות מסבירה, נכון? הנחמי ולואייך אלוהי, ואשר תלכי אלייך, ואשר תלכי נעלים, הנחמי ולואייך אלוהי, ואשר תמות ימות, ושם עקבה, ואז היא נשבעת שבועה, נכון? מה השבועה שלה? השבועה שלה מאוד מעניינת. כה יעשה השם לי וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. היפרד נא מעליי, ויפרדו איש מעל אחיו. זאת המילה שמפרידה בין אברהם לבין לוט. ובאה רות וסוגרת את המעגל הזה. והיא פונה לנעמי ואומרת, שום דבר לא מפריד בינינו. אני חוזרת אל הדרך שממנה לוט פרש. ושימו לב, כשבועז פוגש את רות בשדה, והוא מאוד מאוד, הוא מאוד מפרגן לה, וצמית, ושתית, מאשר היא שבונה הנערים, ואל תלכי ללכות בשדה אחר, וגם לא תעבורי מזה, וכו' וכו'. והיא משתחווה בניה, ואומרת, מדוע נתתי חן בעיניך להכירני, ואנוכי נוכריה? והוא אומר לה, הוא גד, הוא גד לי כל אשר עשית את חמותך, אחרי מות אישך, ותעזבי אביך, ואימך, וארץ מולדתך. ותלכי אל עם אשר לא ידע אתמול שלשום. מה אומר לה? את אברהם. את בחרת את הבחירה של אברהם, לך לך לארצך ולדך ובית אביך. ותעזבי אביך ואימך וארץ מולדתך ותלכי. זהו. ואני רוצה לסיים לומר שאני חושבת שהבחירה הזו של רות היא בחירה מאוד אישית. הרי היא מגיעה למקום שהוא לא בדרכו של אברהם. אבל היא בוחרת להיפרד מדרך של מואב. וכאן היא הופכת להיות הדוגמה האישית לעם ישראל. כי עם ישראל צריך לעשות בדיוק את אותו מסלול כרגע. לעזוב את דרך לוט, את דרכו של לוט, את דרכו של מואב, וללכת לדרכו של אברהם. רות עושה את זה. והיא זאת, אני חושבת, שהופכת להיות דוגמה אישית שמאפשרת לעם ישראל לעשות את זה ולעזוב את סדר שופטים ולהגיע בחזרה לדרכו של אברהם לנסות לבנות עם וחברה שבנויה על התנתקות מתרבות כנענית וחברה של גמילות חסדים, חברה של קדושה, של טהרה, של באמת גישה מאוד מאוד שונה ממה שהיה בכנען, וזה מה שרות מלמדת את העם לעשות. תודה רבה.